אני גיליתי פתאום שאני מבדיל בין... גם גילית וגם פתאום. גם פתאום וגם גיליתי. נו. שאני מבדיל בין טוב לרע. כל הזמן. אוקיי. זה טוב, זה רע, זה טוב, זה רע, זה טוב, זה רע. אוקיי. עכשיו אני שאלתי את עצמי, האם זה טוב או רע להבדיל בין טוב לרע? מה הייתה התשובה? ואז נכנס יותר פנימה, ואז הבנתי שיש עוד לפני זה טוב ורע, האם זה טוב ורע בכלל שזה טוב ורע להבדיל בין טוב לרע. ואין לזה סוף. זה עובד על אותו מנגנון ואין לזה סוף. אז האם זה טוב או רע להבדיל בין טוב לרע? או איפה ביצעת את הפשע? איפה ביצעת את הפשע? כשאמרת אין לזה סוף. דיברת בצורה מחויבת. יש, אני מבדיל בין טוב לרע. אוקיי, בסדר. יש, אין לזה סוף. דיברת במוחלטות. שם הוא בוצע הפשע. זה בצד אחד. בצד שני יש לזה סוף. שאלה אם אתה יודע את הסוף. לא. טוב, יש פה סוג של פרדוקס. אתה שואל את עצמך, אתה מבדיל מטוב לרע, אם זה טוב שאני מבדיל מטוב לרע, או לא טוב שאני מבדיל מטוב לרע. אוקיי? ואז אתה מתחיל למצוא שזה גם טוב שאתה מבדיל מטוב לרע, כך אתה יכול ליהנות מהטוב. וזה גם רע שאתה מבדיל מטוב לרע, כך אתה יכול לסבול מהרע. כי אם לא תבדיל מטוב לרע, לא יהיה לך את הטוב, גם לא יהיה לך את הרע. עכשיו, אלא מה? שאם לא תבדיל מטוב לרע בכלל, גם לא יהיה אכפת לך אם אתה מבדיל מטוב לרע או לא. כאילו אחרי שאתה מבדיל מטוב לרע, אז עכשיו אתה אומר, רגע, זה גם טוב שהם מבדיל מטוב לרע וגם לא טוב. אבל אם לא תבדיל בכלל, אז בכלל לא תיכנס לשאלה אם זה טוב או רע להבדיל מטוב לרע. אז ההבדלה היא מחויבת, ואז אני יכול לשחק בזה עד אינסוף וריאציות. אם אני מבדיל בין טוב לרע, ואני הופך את זה לקוי... כאן צריך למצוא את הטריק איך לצאת החוצה מההבדלה הזאת, שיהיה לך את האופציה או להיכנס למבדיל בין טוב לרע, ואז כבר אוטומטית יש תמיד טוב ורע בכל דבר, או שיש לך טריק, וואלה, אופה, החוצה אין טוב לרע. אז אני שואל את זה עוד פעם, האם זה טוב להבדיל בין טוב לרע, או שזה לא טוב לא להבדיל בין טוב לרע? תשובה, תשובה, תשובה. אם כשאתה שואל את השאלה הזאת, אתה מבדיל בין טוב לרע כבר, אז התשובה תהיה, אתה רוצה את האמת, זה גם טוב וגם רע להבדיל בין טוב לרע. אבל מה האמת? שיש גם את האופציה לא להבדיל בין טוב לרע, ואז אם תשאל את השאלה הזאת מהפרספקטיבה שאני מבדיל בין טוב לרע, התשובה היא שזה לא משנה, אם אתה מבדיל בין טוב לרע או לא. זה ברור שאם אני לא מבדיל בין טוב לרע, זה לא משנה. אוקיי. אז עכשיו, אז אני אמרתי לך, שאם אתה כן מבדיל בין טוב לרע, אז לא משנה מה תשאל, תמיד התשובה תהיה שזה גם טוב וגם רע. זה ברור. אם אני מסתכל דרך העיניים של טוב ורע, זה יכול להיות דרך טוב ורע. אתה מבין את הפרינציפ פה? זה כמו האם זה טוב להיות קיים או לא. מי שלא קיים, לא שואל את עצמם שזה טוב להיות קיים או לא. אבל אם אתה כבר קיים, אתה אומר, רגע, אני כבר קיים, אז זה טוב להיות קיים, אבל יש לי גם רצון חיסרון, אולי זה יותר טוב לא להיות קיים. ואם אני לא מבדיל בין קיים או לא קיים, ואני עדיין קיים? עוד פעם? אם אני לא מבדיל את הקיום או לא קיום, את הטוב או רע, אבל אני עדיין קיים. אם אני לא מבדיל בין קיים או לא קיום... השאלה, מה אתה מגדיר קיים? אז זה כל עניין של הגדרה. אם אתה מגדיר קיים כמשהו, אז אתה קיים תמיד בכל מקרה, אין אפשרות שלא תהיה קיים. ואם אתה מגדיר קיים כמי שיודע שהוא קיים, אז אם אתה לא עובדים בטוב לרע, בדבר להיפוחו, אז אתה לא יודע שאתה קיים, ולכן אתה לא קיים. ואם אני לא מצליח להגדיר את כל הסוגיה, ואם אני לא מצליח להגדיר את זה? אז אתה בא ושאל שאלות. טוב, הבנו? אני חושב אגב שאפשר לחזור ואמרנו. כן, מה? על שתי הצורות, מתי זה... אמרת שתי צורות שהבדלה של הטוב והרע. או שמבדיל, או שלא. אתה תסביר מה אתה רוצה לחזור מההתחלה? לא, המשפט האחרון. אם אתה מבין, כאילו שאתה קיים או לא קיים, אם אתה קיים, אם אתה לא קיים, אז לא אכפת לך אם אתה קיים או לא קיים. אם אתה כבר קיים, אז יש יתרונות בזה שאתה קיים. כי אתה קיים, וזה טוב להיות קיים, כי יש טוב, אבל זה גם חיסרון להיות קיים, כי יש גם חסרונות. אבל אם אני קיים, אני יודע שאני קיים. ומה האמת באמת בסוף? אתה גם קיים, אבל גם לא קיים. אוקיי, זאת האמת? אולי לא, אולי אתה רק קיים, אולי אתה רק לא קיים. אבל לכל דבר יש את ההפך. אז מי החליט שזאת האמת? אולי זאת האמת. אתה אמרת.